אנחנו נמצאים בזמן רגיש מבחינת היציבות העולמית. אנחנו לא יודעים מה ילד יום, ואני לא מתיימר לעסוק בפרשנות. מה שרלוונטי לנו הוא לוודא שהישראלים שנמצאים באוקראינה חוזרים הביתה. משרד החוץ עושה מאמצים גדולים מאוד בנושא הזה. על פי הנתון שקיבלתי מהם הבוקר, קצת מעל אלפים ישראלים יצאו מאוקראינה, אבל יש עוד הרבה אלפים שעדיין שם, בזמן שחלק מחברות התעופה כבר מבטלות טיסות. לכן אני פונה מכאן לאזרחי ישראל שעדיין נמצאים באוקראינה, זה לא הזמן ל"יהיה בסדר". עדיף מעט אי נוחות עכשיו מאשר סכנה ממשית לחיים שלכם מאוחר יותר. בואו הביתה.